סייעתא דשמיא, עם ישראל היקרים. נתחזק, נמצאים לפני ראש השנה, בואו נתחזק ביחד. הגמרא אומרת שבראש השנה נפתחים ספרי חיים וספרי מתים. יש להבין, על מה יש לדון במתים? הרי הם כבר מתו וקיבלו את שכרם, עוד עונשם מגיע להם. והושיבו המפרשים שהכוונה היא שדנים אותם לפי מה שהותירו אחריהם, שאם המתים ישו אחריהם בנים או תלמידים צדיקים ויראי שמיים, אז אף על פי שהם כבר מתו לפני שנים רבות, עם כל פותחים את הכסף ובודקים את מעשה ביניהם ובנותיהם, ושרואים שהם צדיקים מעלים את אביהם מדרגה למדרגה בעולם שכולו טוב, ואם השאירו בנים שאינם הולכים בדרך התורה, מורידים אותם מדרגה למדרגה. נמצא שגם שנים רבות לאחר פטירתם דנים אותם בשמיים בהתאם למה שהכירו אחרים. לכן הורים כמה להתפלל על הבנים והבנות